הגבה השנייה עכשיו אני עובדת עליה. אתם רואים, היא לא זזה. היא מוכנה לתהליך, היא בשלה, הכל בסדר. ליאל, מה איתך? הכל בסדר? כן. כואב? יפה מאוד. מנקים. כמובן, רק מישהו מקצועי יכול לגעת, לא כל אחד יכול לעשות את זה בבית. יש נזקים של כוויות, של דברים שקורים, ואסור לעשות בבית. רק מישהי מקצועית מתעסקת עם זה. אפילו שזה נראה קל, זה עדיין לא למדתם את זה. אם לא לומדים, לא עושים. זה רק נזקים עושה. תכף נגיע גם לשפם. ששפם ברגע שילדה מתחילה להרגיש שמסתכלים, שמאירים, שכל מיני דברים כאלה. היא רוצה לעשות שפם. פה עוד הפעם אתם רואים מה אני עושה. אני עושה רק קו ניקוי. אני לא גולשת לצורה. ילדה בת 11, אין לי שום צורך לעשות פה צורה, יש לה צורה טבעית מאוד מאוד יפה. אין צורך, זה רק ניקיון. רק ניקיון. וגולשת טיפונת ככה לכאן, מחדדת. נגמר הסיפור, אני כבר הולכת לכיוון השפם. ופעם ראשונה עושה שפם, לא צריכה להיות שום בעיה. זה לא כואב. גבות סיימנו. גבות סיימנו. רגע, ננקה את המסביב. שפם. ירד הכל. שערות ממש דקיקות ויורדות מהר. ליאל, זה חם? קצת חם. אוקיי, פעם הבאה נקרר את זה יותר. זהו, אנחנו תכף מסיימים את הגבות ואת השפם. אחרי זה אני אשים לו קצת חומר ניקוי לגבות, שלא יהיה לה פיצונים או דברים כאלה.